Hein, comment on commence? Par le début. Par le début? Non. Bereshit bara Elohim. Bereshit bara Elohim, ça je savais ça. Oui, Bereshit. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. Une fois que la psychiatrie s'est constituée, en Occident, ensuite, elle a commencé à s'exporter. Et quand elle est allée dans les autres pays, bien entendu, elle a rencontré des thérapies qui avaient lieu dans les autres pays. Elle a dit, tout ça, c'est de la superstition, c'est de l'illusion, et elle les a disqualifiés. L'ethnopsychiatrie revient au début, et elle dit, toutes les pratiques sont intéressantes en elles-mêmes, et puisqu'elles sont efficaces, actives, et que probablement elles récèlent une vérité. Quand on voit des patients africains, on va essayer de penser le patient à partir des façons de faire qui auraient eu cours chez lui. Quand on voit des patients maghrébins, bien entendu, on fait la même chose, des patients marocains, des patients algériens, etc. Évidemment, quand il s'agit des patients juifs, c'est beaucoup plus compliqué. C'est toujours plus compliqué avec les patients juifs. אינני יודע מילים והם נאמרת תפילה כל המילים נעלמו בקולי רק מה שאתה רואה אתה אומר, בסדר? ואין לך מה לפחד. תקשיב טוב, עכשיו אני מתחיל ואתה רואה, עכשיו אתה כל הזמן צמוד לנקודה ותהיה מרוכז באמצע הנקודה כי כל המטרה שלנו היא כאן. יחלים אתה רואה משהו? תסתכל טוב. אתה רואה משהו? כן. מה אתה רואה? בן אדם? מה? דמות? מה? בן אדם. תגיד מה שאני אומר, תאמר מה שאני אומר. משביע אני עליך בשם שלמה המלך ובשם השמדי. לך מהר ותביא את הגדוד.
אנשים אנשים ונשים ונשים וטף, וטף, גדולים, גדולים, קטנים, קטנים, מהר, מהר, בשבועה. שבוע. חזר? כן, הוא בא עם אחרים? כן, בערך? הרבה, הרבה? תגיד להם, ברוכים ברוכים הבאים. הבאים. עכשיו תגיד מה שאני אומר לך. משביע משפיע אני אני עליך עליך בשם בשם שלמה שלמה המלך המלך ובשם ובשם השמדי. השם די. תשלחו אחד תשלחו אחד מכם מכם ויבא ויביא כבש. כבש. חזר? כן, מה הוא הביא איתו? כבש על הכתפיים. כבש על הכתפיים? תגיד להם, תשחטו שתו את הכבש כבש ותעשו ותעשו חגיגה. חגיגה. שחטו את הכבש? נעלמו? נעלמו. שמעת או לא? נגמר, הם לא רוצים. L'exemple le plus frappant, hein, c'est Freud. C'est-à-dire que il commence à créer, à constituer une théorie de la maladie, de l'action, de la façon de soigner des personnes, etc., qui est une théorie universelle, qui est valable pour tous les hommes. Donc il dit tous les hommes, on peut les soigner de la même manière parce que tous les hommes sont des descendants de singes. À un certain moment, il se pose la question, mais pourquoi, moi, je continue à penser que je suis juif? Puisque être juif, se sentir juif, ça voudrait dire qu'il y a quelque chose en lui qui ne ressemble pas à quelqu'un qui est à côté de lui, donc qui est spécifique. Comment se fait-il qu'il y ait des choses spécifiques? Puisqu'il a fait une théorie universelle du fonctionnement psychique. Et là, il est très ennuyé, Freud. Alors, cette position est une position juive, justement, qui est d'aller le plus loin possible dans le monde des autres, dans le monde des étrangers, penser le plus loin possible dans le monde des autres, mais garder un noyau qui est un noyau qu'on ne peut pas réduire, et ce noyau, et c'est le noyau juif. Même si je ne le connais pas, même si je ne l'ai pas étudié, je sais que ça persiste. Donc les juifs sont comme ça, du plus petit au plus grand, de celui qui ne sait rien à celui qui sait tout, de celui qui est religieux à celui qui est communiste, qui est qui est un gangster de la finance. Vous savez qu'il y en a aussi, hein. Si. Ils sont tous comme ça. Ils maintiennent tous ce noyau intact. Alors, ça montre aussi que s'il y a ce noyau intact, il y a des thérapeutes qui savent traiter ce noyau, le noyau intact. Et avec Eni, nous avons travaillé un petit peu lorsque Eni a le temps de travailler, parce qu'elle a beaucoup de choses à faire, Eni. Donc, c'est vrai. ערב ראש חודש ליל מולד הלבנה והשמיים שחורים משחור. מבין סמטאותיה הטלטלות של ירושלים מתאספות כמה נשים נוגות מבט. הגברים בקבוצה נפרדת, אוחזים בספרי תורה ומקיפים רב שחור זקן. כך לילה ועוד יום, תיקון למקוללים, חסוכי פרי הבטן. בעד השם הזה, ועד אחר, ולעשות צורך שאלתנו, שתפקוד בזרע הקודש של קיימה,
הנשמות, ויפרו וירבו, ועל ידי כן נזכה שיצאו כל הנשמות שבגוף, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. בצורת טיפול זו, על מנת להירפא, אין חובה על החולה להופיע בעצמו. מישהו אחר יכול לבוא במקומו. במקום זה, שבו הריפוי הינו טקס ציבורי, לדיאלוג החסוי שבין רופא לחולה, לסיפורי החולה על עברו, משפחתו וצרותיו, אין חשיבות מיוחדת. זהו עולם שבו הלגיטימיות של המרפא אינה מוצגת בדיפלומה התלויה על קיר חדר ההמתנה, אלא נמסרת מאב לבן, מסב לנכד, לפעמים בחלום. כל המרפאים היהודיים יוצאים מאותו עיקרון. מי שבידו שם האלוהים הינו בעל כוח להחיות ולהמית. דבר זה נשמע פרדוקסלי, הרי השם מופיע מאות פעמים בתורה, אלא שאסור להגותו. נאמר גם שאין זה השם האמיתי, אלא מעין צופן או הטיה, שהשם אמנם מופיע בתורה, אך בצורה אחרת, נסתרת, שהתורה כולה היא השם. אולי זו הסיבה שבגללה במשך אלפי שנים חורשים היהודים את התורה לאורכה ולרוחבה? שם האל טומן בחובו חיים. אבל כיצד יכולים החיים להיות טמונים בשם פשוט, במילה? מדובר כאן באובייקט מילה, אובייקט קונקרטי הניתן למישוש. צירוף אסוציאטיבי של צליל, טקסט, נייר ודיו, המכיל גם מעין קו מתאר, ככל הנראה לא שלם. בכל אופן, אסור לבטאו בקול ואפילו לא להעתיקו. כשהעין רואה את המילה, צריך הפה לבטא מילה אחרת. בזמן התפילה מבטאים אדוני, שלא בזמן התפילה גם ביטוי זה אסור ויש לבטא אדו שם. אולם גם צירוף זה נחשב חזק ורבים יעדיפו לומר השם. שם האלוהים הוא בו בזמן שם, נשמה, נשימה, רוח וחיים. הפעולה הפשוטה של ביטויו נוסחת רוח חיים באנשים, בבעלי חיים, אפילו בדומם. זה בא לידי ביטוי בסיפור המהר"ל מפראג, שבעזרת השם המפורש החיה את הגולם. רעיון זה הינו חזרה לתיאור המופיע בבראשית, בו מפיח האל חיים בגוש חמר, והופך אותו לאדם הראשון. כך, בכל פעם שבה נדרש המרפא להתערב ולהפיח חיים בחולה שאיבד מחיוניותו, שהפך מעין חומר כפו נטול חיים, הוא פונה מחדש לטקס המשחזר את הבריאה, למיתוס יצירת רוח החיים המקורית. אם שם האל הוא כוח, הרי שבעל השם נוטל מעט ממנו למטרותיו הרפואיות. למעשה המרפא הוא מעין גנב במרכאות של תמציות נשמה. On dit que ce sont les attributs de Dieu. Mais on peut dire aussi que Dieu, c'est le fait qu'il y ait ces mots-là. C'est une chose et c'est son inverse. C'est parce qu'il y a ces mots-là qu'au fond, les Juifs ont un Dieu. Et donc ces mots, la recherche de ces mots, le travail sur la recherche de ces mots constitue à la fois le lieu de fabrication des thérapeutes. C'est à cet endroit-là qu'on fabrique les thérapeutes. C'est-à-dire, un thérapeute est quelqu'un qui a travaillé pour redécouvrir ces mots